אתמול קניתי בגד ים מדהים עם שרבולים, שאני יכולה לשים אותו גם עם שורט קצר וגם עם חצאית, עם עקב, וקניתי אותו אונליין. אני יודעת שהמון לא עושות את זה, הן מפחדות, איך זה הגיע, אבל יש טבלה עם מבנה גוף, וזה נורא עוזר. בעצם זה נותן לך המלצה מה יותר מתאים לך. בגד ים, אחד בארון מאסט בגד ים שלם. אני איתך. יש גם את הטרנד הזה של בגדי ים הספורטיביים, שהם לא רק בשביל לשכב על החוף. אני די מתחברת לטרנד הזה. הלכנו לשחות? יאללה. בנות, אני מאמינה שלקיץ צריך לקנות תיק חד ונעליים, נוחות, ונראה לי פחות אפשר לזרום עם השמלות ושורטים וטישרטים, כי זה משהו עונתי. אז אני גם מאמינה בלהשקיע בפריט שהוא די איכותי ושייצג אותי בכבוד לאורך כמה עונות. אתם בטח מכירות את המשפט הזה שאומר ברוסית, אני לא מספיק עשירה כדי לקנות דברים זולים. אז לזה אני מתכוונת. קניתי כפכפים למות, משהו מדהים. כאלו עם הפומפונים, צבעוניים, ויש סליפרים. איזו שאלה, הכובעים, מטפחות לשיער, כובעי קש גדולים כאלה. אצלי אף קיץ לא מתחיל בלי משקפי שמש חדשים, ולשים משקפיים בומבסטיות כאלה מאוד מאוד... זה בום, את נכנסת. בום, את נכנסת, ואף אחד לא יכול להתעלם ממך. גם אין מידות במשקפיים, אז אפשר לקנות משקפיים אונליין. פרחים, משבצות, פסים, פסים, פסים. אנחנו אוהבים את רדת פסים. אנחנו אוהבים פסים מאוד. לאורך, לרוחב. עדיף לאורך. בשטן לובשת פראדה יש לה את השורה המפורסמת הזאת שהיא אומרת, Florals for spring, groundbreaking.